אחר הצהריים מאוחר טוב מאוד, חברים, מי שיתכנס כאן, אני מקווה שיכנסו לנו כמה שיותר אנשים. אנחנו עומדים בפני סשן שהוא אמנם הוא לא פחות מקצועי מהרצאות המקצועיות ששמענו פה, אבל הוא יותר נוגע לדרך ההתנהלות שלנו, החל מהחשבה, מהחינוך, דרך המחקר והביצוע והתעשייה, כמובן, זה הכל כרוך אחד בשני, כל מילה כרוכה אחד בשני. היוזמה לכנס הזו, ביוזמה הזו אנחנו ריכזנו את ארבעת הדיסציפלינות שאנחנו חושבים שהן משפיעות. הראשונה זה, יש לנו הרצאה כללית על בכלל מה אנחנו רוצים פה, וזה דוקטור אסריג, הוא מבקש להגיע לשולחנות. חברים, יש לנו את גלילי מיורן, שזה נציג התעשייה. יש לנו אבי שביר, פרופסור אבי שביר, והוא מהטכניון. ספר לנו מה קרה בטכניון עם החינוך להנדסה חקלאית, שאנחנו כולנו כל כך אכפת לנו מזה. ויש לנו את ברוני אמיר משם, שספר לנו אם יש צ'אנס בכלל עם כל המיגון. ראש האגף למיגון ושם. יש לנו צ'אנס בכלל בעניין הזה של הנדסה חקלאית, לאן זה הולך, מה יהיה. אני מקווה שאנחנו ניגע בזה. אני לא רואה פה לא את השרה ולא שהם כל כך משפיעים, אבל אולי אנחנו נשלח להם את הוויקטור, זה מקליק. נשלח את הסטנוגרמות, אנחנו נשלח להם. אנחנו, ההרצאה היא לא נופלת. יואב שאל אותי, מה? בעשר דקות, מה אנחנו יכולים לעשות? בסדר, נכון, כלום, זה התחלה, ואנחנו נמשיך את זה, אנחנו נחשוב. אבל אני רוצה להזכיר לך את התוכנית הפופולרית, טד. קצר. ואתה אומר שם המון, וחסרים אנשים שמראים שם את מה שיש להם להגיד. אז זה לא טד, אבל אני מקווה שנצליח בעשר דקות בערך לבן אדם להציג את הדברים, איפה שנמצאים הדברים, אני מבקש להקביל לזה, כי אחר כך יהיה דיון. האנשים המכובדים יישבו פה, ואנחנו נשאל אותם שאלות קשות ונוקבות, אם הם יוכלו לענות, ולכן. אם לא, גם כן טוב. זה לא הפעם הראשונה שנעסוק בזה. עוד פעם אני מזכיר, בסופו של הסשן הזה, אנחנו מתכנסים בזמן קצר, זה ברבע ל-5, קצת אולי להגריל משהו, יש לנו איזה מצלמה בשבילכם, כי אתם כל כך התמדתם עד עכשיו, התמדתם יפה. אז בבקשה, אני מציע שתשבו, כולכם שבת עכשיו, או אתם רוצים, יואב, אתה רוצה לעלות, או חברים נכבדים, אתם יושבים לשבת פה. שבו, בסוף? הם רוצים לראות.